של הוידאו? כן. גדול! איפה הפריסבי מסי? זה יותר גבוה ממנו. נינה! נינה! ביי! מה אני יכול לעשות? רק כשמסתובבים רואים איזה שבילים יש. כן. עגול. נמצא לו את הפיפי. כן, אה? כן, תקשור אותו? אני רואה כאילו את הפיפ שהוא עובר. בוא, מסי, די, נקשור אותך. מסי! מסי, בואי אליי.